מבחן מעט אביב 2020, מועד ב', שאלה מספר 1. באיור לשאלה מוצג מעגל חשמלי לזרם ישר. הנגדים במקור המתח אינם ידועים. נגד האומס RL הוא ריוסטט שניתן לשנות התנגדותו בתחום בין 0 ל-100 אום. כאשר RL שווה ל-0 אום, גודל הזרם העובר דרכו הוא 3 אמפר. וכאשר RL הוא 50 אום, מתפתח על האומס הספק מרבי. בסעיף א', שואלים מהו ההספק החשמלי המרבי שמתפתח באומס. מכיוון שנתונים לנו שני מצבים של RL, נשרטט מעגל תבנין ונציב את הנתונים בו. עבור RL שווה ל-0, כלומר קצר, אומרים לנו שהזרם הוא 3 אמפר. עבור RL שווה ל-50 אום, נתון לנו שההספק הוא מקסימלי. התנאי להספק מקסימלי ש-RL יהיה שווה ל-R תבנין ויהיו שווים ל-50 אום. עבור הנתון ש-RL שווה ל-0 אום, כלומר הסרטוט הראשון, נתון לנו שהזרם IL הוא 3 אמפר. לכן נוכל לרשום שהזרם במעגל הראשון יהיה שווה ל-E תבנין חיקי R תבנין. והוא שווה ל-3 אמפר לפי הנתון. במצב של הספק מקסימלי, נתון לנו ש-RL שווה ל-50 אום, ולכן זה יהיה גם שווה ל-R תבנין 50 אום. נציב במקום R תבנין 50 אום, נקבל ש-3 אמפר שווה ל-E תבנין חלקי 50. לכן E תבנין שווה ל-3 אמפר כפול 50 אום, ייתן לנו 150 וולט. במצב של הספק מקסימלי, המתח הנגד RL יהיה מחצית E-Tevenin. כלומר, ההספק של נגד RL יהיה שווה ל-VRL בריבוע חלקי RL. במקום VRL נציב 75 וולט מחצית E-Tevenin בריבוע, לחלק להתנגדות 50 אום. נקבל שההספק המקסימלי הנגד RL יהיה שווה ל-112.5 וואט. בסעיף ב' מבקשים לחשב את ערך ההתנגדות R שבמעגל. עבור RL שווה ל-0 אום, נסרטט מעגל לחישוב R תבנין בין הנקודות A ו-B. לכן ננתק את RL ונקצר את מקור המתח. קיבלנו מעגל שבו אנחנו נחשב את ההתנגדות RAB. ידוע לנו ש-R תבנין שווה ל-50 אום, לכן נמצא את R תבנין, נשווה את התוצאה ל-50 אום. נמיר את הכוכב שמסומן בין הצמתים 1, 2 ו-3 למשולש. נקבל את ההתנגדויות של המשולש, R1-3 יהיה שווה ל-5R, R1-2 יהיה שווה 2.5R, ו-R2-3 יהיה שווה ל-5R. נכניס את המשולש שחישבנו בין הצמתים 1, 2 ו-3. נחשב עכשיו את ההתנגדות בין A-B, שזו גם התנגדות של R תבנין. במעגל אנחנו רואים ש-R1-3 מקוצר בין צומת 1 ל-3. לכן R תבנין יהיה שווה לשלושה נגדים במקביל. R1-2 במקביל ל-R2-3 במקביל ל-R. כלומר, לפי הנוסחה של חיבור נגדים במקביל, 1 חלקי 50, כלומר 1 חלקי R תבנין, יהיה שווה ל-1 חלקי R1-2, כלומר 1 לחלק ל-2.5 R, ועוד 1 חלקי R2-3, כלומר 1 לחלק ל-5R, ועוד 1 חלקי R שנתון לנו במעגל. נכפיל את כל המשוואה ב-50R, נקבל 50R לחלק ל-50, יהיה שווה ל-20 ועוד 10 ועוד 50.
מכאן נקבל ש-R שווה 80 אום. בסעיף ג' שואלים מהו גודלו של מקור המתח E. נסרטט מעגל למציאת E תבנין, ואת התוצאה נשווה לתוצאה שקיבלנו בסעיף ב' ש-E תבנין שווה ל-150 וולט. את המעגל לחישוב E תבנין נפתור בעזרת זרמי חוגים. המשוואה הראשונה של החוג הראשון יהיה לנו סכום נגדים בחוג 80 ועוד 160 כפול I1 פחות הנגד המשותף, כלומר 160 I2 שווה למתח המקור E. המשוואה השנייה של החוג השני תהיה שווה למינוס הנגד המשותף, כלומר 160 אום כפול I1 ועוד סכום נגדים בחוג מספר 2, 160 ועוד 80 ועוד 80, נותן לנו 320 I2. אין לנו מקורות מתח, לכן זה שווה ל-0. יש לנו שלושה נעלמים, I1 חוג, I2 חוג, וגודל המקור E. לכן צריכים עוד משוואה. במשוואה הזו, נעשה בדיקה למה שווה E תבנין, כלומר נספור מתחים מ-B לכיוון A ונשווה את זה לגודל E תבנין 150 וולט. לכן E תבנין ששווה ל-150 וולט יהיה שווה ל-80 אום כפול I1 חוג ועוד 80 אום כפול I2 חוג. נסדר את המשוואות לפתרון במחשבון. שלושה נעלמים, I1, I2 ומתח המקור E. מפתרון המשוואות נקבל שמתח המקור שווה ל-200 וולט. זהו סוף תרגיל מספר 1, ומי שמעוניין יכול לקבל תמורת מחיר של שכפול, כריכה ודמי משלוח, פתרון כל התרגילים משנת 1996 ועד המבחן האחרון. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.